שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת פירות טריים. המצרכים הם 2 כוסות קמח מנופה, 4 ביצים, חצי כוס סוכר, רבע כוס שמן, כפית אבקת אפייה, 3 כפות אגוזים טחונים, כוס מים. למילוי, אני בחרתי אפרסקים ואננס, חתוכים לקוביות, בערך כ2 כוסות. תפוח עץ חתוך לקוביות עם קצת לימון שלא ישחירו. אפשר איזה פירות שאוהבים, כפית קינמון וכף סוכר. אופן ההכנה: אני שמה את כל הפירות בקערה אחת. אני הכנתי עוד חצי תפוח עץ חתוך לקוביות והשארתי בצד כדי לקשט את העוגה. אני מוסיפה את הקינמון ואת הסוכר ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. לקערת הקמח אני מוסיפה את הביצים, שמן, סוכר, אגוזים, אבקת אפייה, ומתחילה עם חצי כוס מים. מערבבת היטב. התערובת צריכה להיות נוזלית, לכן אני מוסיפה עוד רבע כוס מים ומערבבת היטב. אם התערובת שלכם נוזלית, אל תוסיפו עוד מים. מערבבת היטב לתערובת אחידה. אני מוסיפה את הפירות ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני משמנת תבנית עם נייר אפייה. ככל שהתבנית יותר קטנה, העוגה תהיה יותר גבוהה. אני יוצקת את הבלילה לתבנית. אני מפזרת מעל תפוחי עץ.
מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-40 דקות עד לצבע זהוב יפה. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את העוגה מהתנור ומצננת לחלוטין. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. עוגה כל כך טעימה שלא תפסיקו לנשנש. אפשר להכין את העוגה עם איזה פירות שאוהבים. אגסים, תפוחים, אפרסקים, משמשים, אננס, מה שבא לכם. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.